היום הזה, אם לא מספרים מה שהיה מקודם, אז בכלל לא יודעים מה... פשוט לא, לא, לא מרבים לספר את זה. מתי נוצר המילה הזאת עידן נוצר? מתי הרב אמר עידן נוצר? אה? מתי הוא אמר את זה? כן, ודאי. כן, אבל לגבי איזה זמן הוא אמר את זה? כשהתחילה צרה, זה לא כשהיה ניצחון. ומזמן שהתחילה צרה, עד שהיה ניצחון, אני לא יודע כמה זמן. בגלל דינג זמן צייט. מתי הרבי דיבר בפומבי בית בי סתם? זה בי סתם שממי, ממי? אני לא זוכר בדיוק באיזה שנה הרבי התחיל להגיד את הדן נוצח, אבל זה לפני הניצחון, שהיה הצהרה. הרבי סיפר את המדרש, מה שכתוב, שמה היה, מה כתוב במדרש? מכירים מה שכתוב? כתוב ככה, שהיה איזה מעיין, איזה נהר, שהיה נותן מים טובים. והכל היה, כולם היו מרוצים. ואז רוח של הנהר התגלה לאלה, זה מדרש, התגלה לתושבים שם. אמר, אתם מרוצים מהמים, כן? אז לבי ידעו לכם שיש איזה רוח רעה שרוצה להיכנס לתוך המים. אז מה יצא? ככה המדרש מספר, מה יצא? שאלו אותו, את הרוח הטובה, מה יצא? הוא אמר שאתם, כל אחד ייקח איזה משהו של, זה מכה וזה, משהו שנותנים, שמרביצים. מי יקרא פרעי? אה? איך הלשון? איך? מי יקרא פרעי? אני מתלפרה איזה הלושה שלנו, באמת יש כתוב משהו, כתוב איזה לשון, כן. ותבואו בבוקר השכם, תבואו לנהר, ותדפקו על הנהר, ותגידו דידן נוצר. זה הרוח הטובה אמר, היצא איך להיפטר ממי שרוצה להיכנס. ככה זה מדרש, אם יספרו את זה היום, אני אומר לך, אם לא היה מדרש, היו אומרים שזה... זה, אני לא יודע איזה מקובל מתערב כאן. כל הסיפור הזה שיש רוח שמדבר אליהם, זה ממש... ואז ככה היה, הם קיימו את זה, ובאו כל אחד, זה הביא מקל, זה הביא ברזל, בבוקר השכם, דפקו על הזה וצעקו דידן נוצח, שראו שהמים הולכים, עולים. ואז ברגע שצעקו, הרביצו וצעקו דדן נוצח, ראו שיוצא כתם של דם. ואז ידעו שהרגו אותו, את הרוח הרע. זה עד כאן זה המדרש. אז כמה שנים היו שרים דדן נוצח לפני כל הסיפור של המשפט? כן? זה המשפט? זה המשפט? כדי לנצח, כדי לנצח. זה מאוד מעניין שהרבי השתמש במדרש הזה, הרי היה עוד, בוא נגיד, המחלוקת של החסידים המסנגדים. לא שמענו שזה היה יצא לך לנצח את המסנגדים על ידי לצעוק את הנוצר, דווקא על ידי זה, דווקא בזה. הדרך אמר שלא לצעוק את זה, לא לשרוק עליהם. נכון. אבל זה לא לשרוק לפיהם, זה כאילו כביכול בתוכנו, זה לא נכון, זה לא מה שרוק. נגש עלינו. הקופונים, זה, אין, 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 אין דומה. עם ישראל עבר מספיק צרות, משך, על אף פעם לא השתמשנו ביצה הזאת. כאן הרב אמר שזה היצה. כמה שנים? כמה שנים? אני זוכר שזה היה, אני לא יכול לשכוח, שאחת הפעמים שעמדו בתור, למה עמדו בתור? זאת אומרת אולי. אבל עמדו מבפנים. היה זמן שהיו עומדים, היו עומדים בדולרים מבפנים. היה זמן שהיו מקבלים את הדולרים בבית של הרבי, בשנה שהרבנית נפטרה. לא, זה היה בסדר.
אני לא זוכר בדיוק מה שהיה. קיצר, היה זמן שהיו עומדים בתור, והיו עומדים כמה זמן, אז ברציפס היו, הם אפילו לא יודעים להגיד בדיוק את המילה. היו עומדים גילן, גלן, גלן, פיצה היה ממש מצחיק, עכשיו היו אומרים את זה. ברציפס, שלא ידעו לעשות את המילה הזאת, דן, זה המילה בארמית, גם אלה שיודעים עברית לא יודעים בדיוק את המילה הזאת. כן, שרו, כולם שרו דידן נוצח, בלי לדעת, רגע, זה אני חייב לענות רגע. הלו, כן. ברוך השם, ברוך השם. דידן נוצח, נו. כן, דידן דה ספורים, כן. כן. בעזרת השם, בעזרת השם, מה התחילו? מה? לא בלימוד, בלוחה, איפה? אה, לחזור חזרה. אהה. בוא נראה, בוא נראה איך ילך המרקים. מה מתחילים לזה את הטוש, חונוך, מה? עוד תראה בי. מתי מתחילים? היום כבר מתחילים? טוב. עזרת השם. עזרת השם. בעזרת השם. בעזרת השם, בעזרת השם. בסדר, תודה, תודה. כל טוב. שיהיה דידן נוצח. כן. כן, השאר הוא דידן נוצח כיצר לנצח. וזה במקור במדרש זה ככה. שזה הוא אמר להם, הרוח טובה אמר להם את זה לפני זה, שתצעקו דידן נוצח, תרביצו ותצעקו דידן נוצח. כן. בסוף היה דידן נוצח, היה, נו, וזה, זה כבר, מדברים כבר אחרי הניצחון. אבל הדבר השני, המוסר השכל הגדול בזה, מוסר השכל עצום. כל אחד יש לו בעיות. כל אחד יש לו. מי שאין לו בעיות, אומרים שהוא לא בן אדם חי. אם יש לו שכל, אז הבעיות זה ברוחניות. אם אין לו שכל, הבעיות זה בגשמיות. בן אדם מת, בעיה אחת, שהוא מת, אין לו בעיות. כן, נכון. אז יש לו בעיות, להבין גמורה, יש לו בעיות, יש לו, זה סימן של אדם חי. הדבר ראשון, הוא צריך לשנן שדידן נוצח. וזה יצא טובה, עוד לפני שניצח. לפני הניצחון, זה מוסר השכל מהצרה, ממה שהיה לפני הניצחון. להיות בטוח, נוחי ניבוי בטוח בשם. אם אתם יודעים שזה היה אחד הדברים שהיה בולט, ההבדל מחסידים למסנגדים, אתם יודעים. היום הזה, המסנגדים הרבה למדו מחסידים, זה ודאי. אבל גם מחסידים קצת... היה איזה חוסד אחד שהוא אמר פעם, לא זכרה באיזה דבר, הוא אמר, נו, כתוב הרי בעתיני, ועיסאו בה, והם יש עוד פעמים כתוב מעשיים. אז למדו להיות פעמים שבורי לב, וכל מיני דברים, שלא יודעים איך נצא מזה. זה היה, פעם זה היה ידוע שזה היה אחד הדברים המבדילים והחסידים למשנה. סקידמה היו מסתכלים תמיד בעין טובה, כל דבר.
היום אומרים פעם, זה עם החסידית המובהקת, שחסידים זה מלשון חסד. מה זה לא חסידים? זה לא חסד, זה גבורה. אז החסיד יש בין חסד לגבורה, גם בהסתכלות יש הבדל. שחסד רואה רק טוב, וגבורה רואה רק רע, זה רואה את השלילה. אז היו אומרים שחסידים, זה בא מלשון חסד. יש חסידים מלשון לפנים משהו עושה דין, שזה המנסה להיות כמו שחסידים. אבל גם מלשון חסד. זה עוד נקודה, יותר אמס, עוד נקודה. אבל הדבר הזה להסתכל על כל דבר בעין טובה, כל דבר להסתכל, כל דבר להסתכל... מה? אז יש לך שאלה, איך זה שייך לחסידים? אז תדע לך שאין לך נעמה שלא בחינם ברחו משם, כדי להחסידים ברחו, כשהוא היה מדי, בסדר, בסדר. לא בגלל שזה התחיל ככה, התחיל כמו שהוא היה מקודם. אחרי זה נשארו, והיו כאלה שהלכו. מה היה הטיימס עליו? אבל זה על הריחוק, דיינו שזה... כן, בזמן האסגר זה יצא. מה הוא האסגר? האסגר אמר שהוא לא יכול להסתדר מהאנשים, אז זהו, אז הם אמרו, חשוב מאוד, אבל הם צריכים רבי, דיינו צריכים אחד ש... אז אין לך נעמה, זה היה, וזה לא היה המשך, זה היה, אצלו בעצמו מקודם זה לא היה, וגם אחר כך החדושרים נהיה הרבה. אתה רוצה לשמוע? לא, בוא נספר לך מה היה אצל החדושרים, בוא נספר, המחיש את זה. אתם מבינים מה הדו-שיח בינינו? הוא שואל שבקוצק היה גם כן משהו לחויר של ביקורת וזה, וזה יחסידים. אבל אתה מסתכל עם אבות, אבל... הקופונים, אז הדבר הראשון שהיו גדוי להחסידים, גדוי להחסידים, איש ביצה, כל איש ביצה, איש ביצה, כן, אתה יודע מה, עם שנוב זה גם אלה שברחו, זה... מי אלה שברחו? האיש ביצה, האיש ביצה, אבל ממנו יצאו... בורקה. בורקה, כל בורקה, כן, זה... באמת, וורקה זה היה ההפך הגומר וורקה. אבל יודעים אז הכפול, מה התחלתי לספר? החידוש הערים, כן. מה אתה רוצה לשמוע מה החידוש הערים? החידוש הערים פעם נכנס לבית מדרש, בליל שבת, ועומדת קבוצה ככה בליל שבת, ועומד שם האדם באמצע, ראו ש... ניגש, מה הולך כאן, מה... אמרו שהיהודי הזה, שהוא נקלע, הוא לא מה... הוא אומר שהוא סביך, או שהוא שמח עם השבס. והחסידים שם לועגים לו, מה אתה מבין בשבס, מה... זה היה קוצק החסידים עדיין, החדושרים היה סך הכל 7 שנים אחרי הקוצק. כל החסידה של החדושרים היה 7 שנים. אמרו שזה 7 שנים הטויבויס היה. אז ככה להגו לו. אז החדושרים אמר, הוא שמח עם השבת. היה יהודים בחוץ שהוא אמר שהוא שמח עם השבת. אז החסידים היו כאילו חריפים, אז הם להגו לו, מה אתה שייך לשבת? מה אתה שמח עם השבת? אתה מבין בשבת? מה אתה? אתה אדם פשוט, קיצר. אז החדושרים אמר להם, שמחללר מוי סיומוס איזה שייך, ותבוז לנת שייך צריך לסמוך ומלכוס חושבים רישבוס, למחללר מוי סיומוס הוא שייך היהודי הזה. כן, כל יהודי. אז למה הוא לא שייך לסמוך ומלכוס חושבים רישבוס? אז זאת אומרת, הוא הצדיק את היהודי הזה. מי שסיפר את זה, זה בססחול, שהיה כאן, גם בירושלים, היה שאופר, הוא היה מאוד שאופר. אז הוא אמר שרקדו 8 שעות ברצף אחר כך. 8 שעות מגיטן סנורדן. 8 שעות רקדו ברצף מהוורד הזה של החידוש הערים. הוא המשיך ואמר שהספסם מספר את זה כמה שנים אחר כך, וגם רקדו איזה 5 שעות. ואני היום מספר את זה ואף אחד לא רוקד.
אני לא זוכר במי שמעתי. לא, אבל זה מוסמך. אני רק זוכר שזה מוסמך, לא זוכר ממי. מה? אומר על עצמו... יכול להיות שכן, אני לא יודע. זה לא צועקים על נושא, וגם כשצועקים על נושא זה... כן, נכון, נכון, נכון. אז זה... הוא שונה את המגמה. כן. שונה את סגנון... זה סטוק שלי, הם היו שרפרסידים, הוא אמר, אם הוא שייך למחלר מויסומס, אז הוא שייך גם לנסבוך ומלכוס חור. זה ודאי שהוא היה, זה היה שינוי עצום. אז גלשנו לקוץ, כי איך זה גם... חסד, חסידים זה חסד, זה לא אמרה שלי, אני קיבלתי את זה, רק לא זוכר מאיפה. שחסידים זה חסד. כן, אבל למה, בפשטס זה נתנו את השם הזה בגלל שהם מתנהגים לפני משור הסדין. נכון, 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 אבל הדגש על חסד, אני קיבלתי את זה, אני רק לא זוכר מאיפה, שזה עיקר החיליק בין חסידים ללא חסידים, זה ההבדל בין חסד לגבור. דיקדוק הלוכה, דיקדוק. ובריפי של מורש חוירה, זה היה מנס חלקום של מסנג. יש עוד אמרה שאני קיבלתי, אני לא זוכר כרגע ממי. שחסידים, מסנגדים מדגדיקים במצווס. וחסידים מאדרים במצווס. זה אולי מהרבע הקודם. אני כרגע לא זוכר ממי. מהרבע הקודם? עכשיו, מה ההבדל בין אידור לדיגדוק? דיגדוק זה להיות בטוח שיצאת ידי חובה. אידור זה דבר כזה שבטוח שזה לא מעכב. ואף אופי כן מאדרים. מה הדוגמה? למשל, כתוב שעל פי דין לא צריך לאכול בסוכה, על פי דין, רק אם זה לחם, וגם זה עם שיעור, אבל מים ודאי שלא חייבים לאכול בסוכה. כתוב, המאדרים לא שותים מים מחוץ לסוכה. אז מה איזה שאויו? תשמע, מה איזה שאויו? שהבריס קרוב לא, היה מדגדג בכל מיני דגדוקים, מי שיודע, אין גבול. אבל מים הוא שתה מחוץ לסוכה. אז שאלו אותו, מה? כתוב הרי המאדרים אומר, אני לא מאדר. כך הוא אמר על עצמו, הוא לא מאדר, הוא שתה מים מחוץ לסוכר. וחסידים מאדרים, חסידים לא שותים. אני נסעתי, הייתי, גם פעמים נסעתי לרבא, בכל המועד סוכס, אני הקוט לא יכולתי להחזיק מאמן. ניסות של פעם זה לא כמו היום. היה 12 שעות טובות, עם מלפונוב, עם מלאחרוב. עם היום 12 שעות. אבל היו חסידים שלא טעמו אפילו מים על הדרך. למה? אני מספר לך מה שהיה. הקופונים בשביל להבין שחסידים היו מאדרים במים. באנו מאוד חזיר בשתום לא היה שלכם מים. לא כל החסידים. לא. אני הייתי, אני אומר לך פורש, שאני יצא לי כמה פעמים, אני לא הייתי מסוגל. אני נסעתי בכל המועד, וטעמתי דברים שלא חייבים בסוכר. הפידים מותר אפילו דברים שחייבים בסוכר. לא, יש... כן, בסדר. הכל יכול להיות, אבל זה המציאות. אני רק מביא זה לדוגמה, בעניין הזה עצמו אפשר להתווכח. הסידים היו מהדרים במצווה. לא, מהלכת המקל, אותו יום עדיין. אז זה כתוב. יש שיחה מהרבא, זה אני זוכר שיש שיחה מהרבא. שאחד המיילץ של שמחה של מצווה, שאז יש הידור עם מצווה. זה הרבה אומר בשיחה, כן. ידעו לכם? ידעו לכם שיש כזה שיחה. מה? ששמחה של מצווה, שהמיילה של הידורים של מצווה, מגיע משמחה של מצווה. שמחה של מצווה, התוצאה מזה שיש הידורים במצווה. וזה היה מנס חוקים שחסידים. עשריג מהודר, תפילין מהודורים, מהודר, מהודר. אתן לכם דוגמה, פגשתי, בדלת מיני באמת.
אני ידעתי שמקפידים על לולב שיהיה ישר. יותר מוכר שמעתי שהרב היה בודק ככה את הלולב. שבאתי מהידס. מה החידוש? מה החידוש בזה? בוא נספר לך מה החידוש. אני פעם שאלתי לאחד מומחה בלולבים שהיה בדיוק איתי בחנות, עוד לך עם טרידים ולא חי. אמרתי לו, הלולב שם, פעם השנה שאני שומע כזה שאלה, מה זה כמגל? כתוב שלולב שהוא כמגל זה פוסל. מה זה כמגל? אז חשבתי אולי אני חי בטעות, אני יודע, פשוט לא ידעתי. אז זה האנשים של הלוכר. אבל הרב הזה שמעתי מולי ובסקיס כל דבר שאומר. היב היה מכניס לרב את הלולב. שמעתי ממנו איך שהרב היה בודק לולב. כמה דברים. כבר מספר, אספר את כל הדקדוקים. שזה יהיה ישר ממש. הרב היה בודק ככה. אתם יודעים, מסתכלים ככה. שיהיה ישר ממש. ושיהיה הרבה קורא. הרבה קורא, ושיהיה פריש, פריש, פריש. פריש, דיינו שזה יהיה פריש, דרי. ירוק, ירוק. ירוק, ירוק. מה? יש, יש, ודאי שיש. כאילו שהביאו, הרב היה בודק בין 20 לולבים שנתנו לו, הוא בדק את... אני לא יודע אם הוא בדק את כל הלולבים. אבל שהוא לקח, היה... מה? יש שלושת הדברים ששמעתי מ... כל הבא שון אמר בי... מה? באופן כללי, זה שהביא כבר ידע לבדוק, אני לא יודע אם הוא בדק את כולם. לא יודע, לא יודע, צריך לש... אי אפשר כבר לשאול כבר, הוא איננו היום, כל הבא שון. אולי הוא היום כבר ליבל גם איננו. מי יכול לדעת? לא יודע. זה ודאי שהרבה קורא לא היה בכל הלולב. לא היה בכל הלולב. הרב היה מכניס, הרב היה אומר, היה נותן לולבים לכל מדינה, כל עיר. אז היו, אחר כך עושים נענועים על זה, זה לא היה מלא קורא. זה ודאי שזה מאוד מעניין שהלולב של הרב, כך הרבה אנשים השתמשו בזה. בדרך כלל אותו לולב אחז מה, אחז כל השני. קרה לפעמים שהיה צריך להחליף, אבל זה היה קרה, זה לא היה רגיל. אותו לולב החזיק כל הזמן. יכול להיות שזה בזכות זה שהיה מלא קורא, אז באמת זה לא... ואני זוכר שהיינו שמים לב, בימים האחרונים זה ממש מחזיק מעמד כמו אגי דנקס שולן. היה מוכסה בכל. נו, אריאל יגיד שיש שאלות רציניות בזה. אם כולו מכסה בקורא, גם השפיץ? גם בקורא? לא רואים? הבעיה היא שאחרי סוכס גם רואים. השנה לא היה לי הצלוחת, שנה שעברה היה לי הצלוחת. אתה אחרי סוכה זה, פתחתי את הקורא וזה היה... לא, השאלה היא אם זה... דיברנו כמה שיעורים על זה כבר. כן. לראות אם שני
זה מגיעים אותו גודל. נחר מייסר, זה כמו לבדוק את התפילים האלה, ביום של הניסו, זה כאילו. אני רוצה להגיד לך שאני נרוויז, ואני דואג שיהיה לי גם כן אחד כזה שאני יכול לראות את זה לפני סוכס. אני פותח לאחרי סוכס ליתר ביטחון. אמרנו, לא יצא לנו השנה לדבר על זה, מה היה השנה? בדרך כלל אנחנו מדברים על זה לפני סוכס. מה יש? טוב, קלשנו ללולו. אז לחיים, לחיים. אז זה היה מנה זכות וחסידים בכלל שהם היו בחסד. תסתכלו, אבל כאן כל כך בולט שזה היה כמה שנים צעקו לידן נוצח, כמה שנים הכניסו, מה שנקרא, לראות טוב, נו, איך זה נקרא היום, יש היום... אופטימיות. כן, אופטימיות. זה בנוגע לדבר הזה, זה היה... הרבי אמר שם, הרבי הביא את המדרש הזה, אף פעם הרבי לא גילה כזה מדרש. אף פעם לא גילה. פעם ראשונה שהרבי גילה כזה מדרש, ואז התחילו לשיר לי, דן נוצר, דן נוצר. למה בדיוק בנושא הזה, זה התגלה הדבר הזה? אולי מישהו יודע להגיד איזה הסבר. באופן כללי, הרבי תמיד הנחה להסתכל כל דבר במה שנקרא עברות, לא, לא, לא שחור. בטוח. יש מכתבים וצאת לך, מה שרק לא תרצה. שהרבה היה... שזה היה השיטה של הרבה, בזה אין ספק. שרף וצאת לך. שרף וצאת לך. מה, אתה לא רואה שכל הזמן הקדוש ברוך הוא מתנהג איתך באופן טוב, למה אתה חושש? יש כאלה, היית פעם מתעסק לך אלה, שער הופצת לה. ממש. אבל כאן, כשהרב גילה את המדרש, התגלה שפשוט זה איצו טויבו. זה איצו טויבו שיהיה טוב. להרבות מזה. אה? להרבות מזה. כן, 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 נכון, נכון, זו האמרה הזאת, להרבות וזיינבות, כן. אני אגיד שזה ברומז בה, ליצוק על הנפש של הביטוש, שזה מגיע מאותו יסוד. נכון, נכון. חיים, וחיים, שבוח יעזור שנאמץ את זה, זה משהו בחיים, זה לא סתם. חיים, חיים. לא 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 Yeah.
הרבי אמר אחרי הניצחון, נדמה לי שהלשון הזה לא היה מקודם. אולי תפסיק לזכור. הלשון דידן דאספור עם נוצח. ככה בשיחה המודפסת, ככה כתוב. הוא אומר, דידן נוסח הניצחון של הספרים, ויותר מאוחר, הביטוי הזה, דידן דאספורים? כן, זה ביטוי. בשיחה שתהיה תזרצה. רגע, אני רוצה למצוא את הלשון הזה. הלשון הזה דידן דאספורים.
הנה, כן. בידן זה הספור עם נוצר, זה היה יותר מוכר, זה היה, לא זכור לי שהיה מקודם הלשון בידן זה הספור, אבל אחרי הנצחון, אז הרב אומר, בידן זה הספור עם נוצר. אתה לא שם דידן בפשטה סובך, דידן, מה שאני מחזיק ולא מה שמישהו אחר מחזיק, לא, דידן זה הספור עם נוצר. מה פעול דידן זה הספור עם נוצר? ולא מה? מה היה כנגד? לא ספרים. הוויכוח היה הרי במי שייך הספרים. אז זה שוב פעם הספרים. לא נצחון אישי. אני חושב שזה פשוט דבר פשוט יותר. אתם שומעים, מה עשו אלה שלקחו את הספרים? מה עשו? מכרו את זה. או, רציו, רציו. פשוט מכרו את זה. בעצם הפכו את הספרים בכסף. הפכו את הספרים בכסף. והרב רצה שזה יהיה ספרים. אז דידן דה הספורים נוצח, דהיינו שהספרים, לא הכסף של הספרים, אלא הספרים עצמם. כל מיני דברים, אבל זה היה, הם אמרו שזה שהם ירשו, אבל מה הם היו, הוויכוח מי ילמד בספרים, זה ויכוח על הספרים, אבל זה לא היה ככה, אלה שהספרים נעלמו, פשוט הם נעלמו ונמכרו. אז אם כן, הפכו את הספרים לכסף. וכשהיה ניצחון, לניצחון היה דידן בספרים, הספרים ניצחו. אז זה מגיע באמת אלינו, כל הנקודה הזאת. הרב עצמו אומר שההמשך לדידן נוצח צריך להיות הנקודה של ללמוד בשפתים. במקרים, יש שיחה מוגעת, אני לא יודע אם יש עוד שיחה מוגעת, והקופונים יש שיחה אחת מוגעת שיש ב... בקרח של לפי פרשס ואיגה, שזה הרב אומר מפורש שהמסכולה מכל זה אמור עם כל הנאו, יש כאן הריכס גדולה, אבל אמור עם כל הומו, ונגיע לפה שמכאן ועד ברור להבא צורך לא בולידי חיזוק בוי סופה בלימוד התרם ביסר סייס וביסר עוז וזהו אבן הבויכן לניצחון המעמית של הספורים, דידן דה הספורים נוצח, או עוד פעם. הרב דיבר מקודם, שאם אתה לומד בספרים, לפעמים הספרים הם משתפשפים. אז אומר, הספרים עצמם מכריזים שתכליתם ומטרתם, זה אפילו החשבון שלמותם של הספרים שיבלו ויקראו מרוב הלימוד. אז הספרים עצמם מעידים שכל המטרה זה הלימוד בספרים. ובפשטס, לא יוסיף בכלי יוסיתם לתוירו. כל אלו במיוחד לימוד ברבים. הסורו שיש בהם ועסקים בתוירו. נו, זה יותר דיבוק חברים. או פלפלה תלמידים. זה ממש כל אלו. הסורו שיש בהם. ולכל הרויש, לימוד המבל לידי מייסה, שוב פעם שייך אלינו. אנחנו לומדים דברים שנגיע למייסה. לא דעס אז המייסה שיעשו, ואילה שלא הייתה עושה לו. עד ללימוד הלוחס בספר הרמב״ם משוכנו, ולא יש כי לא עובנו, ממש, ממש. ובפנים יש התארת, ורסחסידס, שוב פעם שייך אלינו, שעל ידי זה יכולים לקיים המצווה שריובן תמידי בכל רגע. כי זה גם, יש מצוות שיש חיובן תמידי. מה זה? אמון אז השם, יחודוי, אבוסוי ואירוסוי, ושקוסם דייסה וכרוויחו ועבדיו בלב שולם, אז זה גם כן דבר שצריך לדעת. פעמים נעצרים בלימוד חסידס, נו, צריך ללמוד חסידס, תמדים חסידס, אבל הרב אומר שלימוד החסידס זה כדי לקיים מצווס, כדי לקיים אמון עשה שם, ייחוד אבוסוי ואירוסוי. ואוי, וגם זה עיקר, שהלימוד עצמו יהיו באופן שחוידו כל המציא שלו, כל עצמו שדמרנו, ערוכו בכל רמה חיבורים, מהמוח שבראש עד לעקב שברגל, בכל החיוס והאיסלאבוס,
בראש חזל, מעלה לא באימו ואירו ברסס ובזה ירף כאן, אנשי איזה גדול שבור הולך עוד בכל זמן, גם בזמן הגולוס, גם בכל שקובל מוכבו את גולוס האחרון, הוא דבר השם ממש, שנם על המושב מסיני, כאילו קיבלו היום מהר סיני, כמות גש במוזר, ובקסתו של בכל יום, נוי סנטויר. בכל זה מנגיע לעצמו, מנגיע לפעולה לזולס, כלום על אוהר הרבי מישראל, לא יסי בלימודת דרב, שכן פעולה זה המשפוע על הזולס על פעצי, ועד שכן כמוך הוא קלאו את גודו בתוירו, בכל התאיר כולו. בקיצור הוא שהתוצאה מכל הדדן נוצח, זה שיהיה תוי סופר בלימודת דרב דווקא. נו, אז יש הרבה שהרבי גם מדבר ככה על רכישת ספרים. אז יש הרבה שרכשים ספרים וישאלו אותם, ויגידו שרכשתי שנה שעברה, אבל האם למדת בספרים שמהשנה שעברה רכשת? לאו דווקא. רבי, קודם ניסים עכשיו. מה? הקופונים, עשיתם זה אני כלום. לא צריכים, ככה תור, שידים מבקחים. צריכים לדעת מה זה עיקר הכוונה ומה זה... עיקר הכוונה, כמו שהרב אומר, זה שילמדו בספרים. עיקר הכוונה. אם הוא יהיה כל כך עסוק בלימוד הספרים, שהוא ישכח לקנות ספרים, או שנזכר אחרי זה, אז ימחלו לו. אבל הפוך, אם הוא היה עסוק כל כך בלקנות ספרים, ששכח ללמוד קצת בספרים, זה אני לא יודע, לא יודע. זה מה שנקרא חסידים, מה שרק לא יהיה, אבל אתם לא טיפשים. ללכת ולעשות סיפור נו. לחיים, לחיים, זבור יעזור שמכוון לדעה הנכונה, ושזה יביא באמת, מה? כן, סוסף, שוכנו, כן. אויס, חס. בהמשך לאומו לאיל, הדרך עד כושב בלי מדעתי, וספורמו של אלמה פירושו, תרש בקצה, אבל לא חנה מייסה. הרי מהספורמו יקרים לאחי חיבורו של הרמום, אביס יוסף. משקוסף רק למוסו, הסכמתי לך בסביבה כל הקולדינים הנוהגים מבירו שורשים, ומוצאים מהגמורים כל חינוק לסבורס הפוסקים. לסומכו לספר רבו דורים, אפסק הלוכב, אחי הבין הסבורס. במוקם ששניים מהם, משלוש את עמוד הרי רואה של הרבה שזו, נשנה להם הריב והרמב"ם והראש, מסכים די אחס, נפסק הלוכב כמו איסום. ובפרט, בחיבור איש שבלושן ברור ודרך קצור השולחון אורך, שבויסק אומו, שאוהיד נמיץ ולכת וחמיש שרום שדר וישנה וגמור פירושיין. לא. וירוצו שישראל רוזו תלך ותגדל ביסר סעיז וביסר רוז, בין כל ישראל, ספרדים ואשכנזים, חום מוקם שאים. אין חיבור על הטור ואין חיבור השולחון אורך. לחיים, לחיים, אז בואו יעזור שזה, שלא יהיה לאבל ונוריק. היינו שבאמת יהיה איזה ישחת שהוא, שמחר לא יכירו את הכל. יאללה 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 יא
באנגלם, זה נגיף, תחול גם המוטציה, מוטציה, אין עוד מדביק בין בלעדים בו, בין החלות, זה לב, זה מדביק המנשם, זה נגיף, תום חדושס, אין תיבן חדושס, זה נגיף, חסום יותר, יש אמיר איתי בבעלה הזו, זה סמוד הרבי שלכם. אני חושב, זה סמודון, זה כמו מיינגלנד, מי שזה מבודד זה עם האנטו פלאס מאנסטר. אז מה היא בעיה? מה היא? הייתי עכשיו, הייתי צריך... השלום אינו, אם יש כמן, שלקום דרך ירוק, בסוף זה מוטציה. מוטציה זה גביס השינוי. תודה לחיים, תודה לחיים. חיים, חיים. הזכירו כאן את הנקודה הזאת של, של קנייה בספרים, שזה, שזה לא העיקר, זה רק, זה רק אמצוי והחונן. מספרים שהיה יהודי אחד, גביר גדול, שהוא ראה אצל הרב, חדר ספרים כאלה, זה מאוד מאוד מצא חמין אבדו. אז הוא רצה לא רק תדמית של גביר, הוא ראה גם, גם תדמית של איש ספר. מה הוא עשה? עוד כל כך הספרים, הוא לא יודע איך, הוא לא יודע מה. אז הוא לקח צייר גדול, והוא על ארבע הקירות, צייר קונה, בא וירושם, כל מיני ספרים, לפי מה שהוא ראה, קצת בבית הכנסת, קצת אצל הרב. וכולם כשהם הגיעו, גם היה כנראה חדר קבלת קהל, אז הייתה גם תדמית שלי סבר. והגיע הזמן שאיזה פקודו עשוי, אז הוא נפטר. נו, אז אילצו את הרב, נראה פשוט, שיספיד אותו. אז מה להגיד? אז אמר, אין לנו רק לומר שקיים זה מה שכוסף בזה. האמת היא, שקצת, מאוד מעניין, השיטה של הרבי, שרואים את זה ממש רצף של תירוס הבעל שם טוב והנהוגס הבעל שם טוב. אחד מהיסודות של הבעל שם טוב, שבכל דבר שאתה רואה ושאתה שומע, אתה צריך ללמוד מזה דרך בעבודת השם. יותר מזה, אתה צריך לנצל כל מצב, אתה צריך לנצל בעבודת השם. אצל הרבי רואים את זה בכל וכל וכל, כל שני נשיאות עוד לפני זה גם כן. כל דבר, הנה למשל, הנושא הזה של הספורים. מה הרבי לוקח את זה? מה זה מלמד אותנו? מלמד אותנו ללמוד בספרים, לקנות ספרים, ללמוד בהם. זה בחינה של בכל דרוכך הוא דואר. היסוד הזה כבר נמצא ברמב״ם, בשמואל פרוקים בפרק ה'.
ששם למצוא את הקדוש ברוך הוא, לעבוד אותו בכל מצב ובכל מאורע. אם אני לא טועה, אני יכול לצטט את הלשון שלו. ואם תוקפו על אבחוי לי המורש חוירו, איך הוא יכול לעבוד את השם הזה? יסירנו בשמי הסניגונים, רמב"ם. נסיר אותו בשמי הסניגונים, ובטיול הגנריס והפרדסים, ובמרויס הנויס, דבורים שירחיב דייטר. ותכליס כל זה, לאובדו יסבורך. והוא אמורוי, ובכל נפשכו, עיינו בכל חלקי נפשכו. שתעשה כל חלק מהם, חלק לעבודו של יסבורך. פעם ביחד כאן נפגשתי עם רבי יואל, ואמרתי לו שלמה יישא, אל תראה בביגר זצ'וב, ואומר דבר שלא יודעים מקורי. אל תראה ואומר, בכל נפשכו, חלקי הנפש. מכל חלקי הנפש, מאיפה? אנחנו יודעים שני פירושים. אנחנו יודעים פירוש, ושכתוב במשנה, אפילו נויטלס נפשכו, ואנחנו יודעים פירוש שמובא בחסידס, וזה בראשונים, שנפש זה רוצו. אם יש אסנף שכם, אומר שרצי חבדה אתכם, אל תראה ואומר, בכל נפשכו, בכל חלקי נפשכו. ואל תראה ולא כל כך נפרט, ברמב"ם זה מפורט, לעבוד את הקדוש ברוך הוא לא עם חלק אחד של הנפש. נגיד עם שכל ולא עם רגש, עם רגש ולא עם שכל, עם מייסה ולא עם המוח ולא עם הרגש, אלא צריך לעבוד את השם עם כל חלקי הנפש. אמרנו, זה פשוט הרמב"ם. הרדו לו את הרמב"ם, הוא כל כך התפעל מהמקור הזה, זה זמן שהמקור לא תרבת. אבל מה רואים מכאן? כמו שהרמב"ם אומר, תכלס כל זה לעובדו יסבורך, באו אמורי ובכל נפשכו, היינו בכל חלקי נפשכו, שתעשה כל חלק מהם, חלק עבודו של יסבורך. שאלו פעם את משלי ניססת, על פיטר הסבל שם טוב, שמכל דבר אפשר ללמוד דרך ועבוד את השם, מה אפשר ללמוד נפי קוירס? אמר משלי, ודאי, ודאי שכן, כשבא יהודי וצריך ממך עשייה מסוימת, תרחה מסוימת, אל תשלח אותו לקדוש ברוך הוא, ושטלזון יתור, עכשיו תלמד מהפיקורס. אם אתה לא תעזור לו, אף אחד לא יעזור לו. אל תצדק הרבה. עכשיו אתה, שמבקש ממך, אל תשלח אותו, תגיד לו, תחזק אותו באמונה ובתוך, אתה תעזור. תלמד מהאפיקורס. זו הנקודה. היסוד, זה מאוד מעניין, שרואים את זה גם בהתוודיות, וגם בדולרים. כל אדם שעובר, ראשית כל, הרב מוצא בכל אדם איזה תפקיד, איזה מה לזה תפקיד, ובכל מצב, כל מי זה, זה מדהים, מיד מוצא איך מזה אפשר להוציא משהו בעבוד את השם, אם זה לאדם עצמו, אם זה לסביבה, זה דבר אחד. דבר שני, יש לנו גם רווח. הרווח הוא שעל ידי כך הסוטן יראה שלא היה כדאי כל העסק הזה. מה היה צריך? כל הזה פה והסוטן רצה לנגוע, מי שרואה בשיחות, על עצם נשיאותו של הרבי. הוא נגע בנקוד ובנקוד הכי עצמיס. הרב ראה בזה ערעור מסוים עליו. אז מה הרב ירוויח בזה?
אנשים לומדים יותר תורה, קובעים יותר לימוד בקוילים יותר, מחדשים יותר, עושים כוח בלרנר, ובעל הבתים עושים כביסית יותר, קולים יותר ספרים, כל העסק הזה לא היה כדאי. זה מזכיר לי שיחה של הרבי שאני עוד זוכר אותה, אז ביקשו ממני, שמסדרים את הסיכס, שמור שאני, יש לי איזה, את השיחה במכונת כתיבה עוד אז, זה לא, זה היה בסוד, כנראה שהיה בלא רצה שיפרסמו איזה פתר. זה היה בשנת, אם אני לא טועה, זיין שבת, שבס, עוד טוב של דזיין, עוד טוב של מיות זיין. אני זוכר את כל הסיפור, אתה גם זוכר, היה יהודי, מדנז בתירסנס. היה יהודי שהוא התפיס פשקביל נגד הרבי, אוי ונער. אני זוכר את התוכן, אוי ונער. מאנגליה, זה מאנגליה הוא היה. והבחורים מיד הלכו ברחובות, ללכלך על הרבי. כיוון שהיה, הרי, ההפצה של הרבי זה לא התחיל ביום אחד. זה היה, מויסי בואי לך כל פעם. פיצר בחורים אחרו כמה שאכלו לתלוש מהקירות את זה. ומישהו, וגם מי עשה את זה, הוא העביר את זה, שלח את ה... את המקור הרבי. שם באמריקה לא ידעו בכלל, שהרבי ידע מכל זה, לא ידע עד כמה שבכלל ידעו מהסיפור הזה. אז הרבי אמר ככה בעמדה. בכלל, מה שאנחנו מתקרבים יותר לביאס המשיח, חד צריך דרסותנו, עשותנו תופס את עצמו, שמה הוא צריך ללחום נגד תרס אכסידס, יש לו יצא יותר טובה, שהוא יתנגד נגד אלו שמפיצה את האכסידס. כלומר, על הרבא, על הרבס. כיוון שאם ערר דוימו למלך השם צבו, כזה בקשו טויר ופתבים לב, אל לבקשו, וממילא הוא מוסיף כל מיני דברים שממילא הוא לא דומה למלך השם צבו, כזה. הקהל שם לא ידע בדיוק מה הוא רוצה, מה הרבי רוצה בכלל. והרבי אומר, זה מזכיר לו את הסיפור שהצמח צדק היה לו קוויוס איטים, בכלל ללמוד עם הצ'רקסר, עם גיסו. הצ'רקסר היה חתן לצלמית על הרבי. היה גיסו של הצמח צדק, והם רצו להגיע... הוא היה חתן בן של הצ'רנובלה. בן של הרמוטלה צ'רנובלה. צ'רקסר היה בן, הרמוטלה צ'רנובלה היה הבן של רב נוחם צ'רנובלה, מו יונאי. והצ'רקסר היה בן של רמוטלה צ'רנובלה. רב נוחם צ'רנובלה היה התלמיד הכי מבוגר של המגיד ממזריץ'. אבל תראה, באז היה הכי צעיר. והמור עיניים עוד זכה לראות את הבעל שם טוב פעמיים. הצ'רקסר היה לו כלי תיטים עם הצמח צדק כדי להגיע לדרגה מסוימת. אם זה גילו ליור או קוידש, לא זוכר מה שם. והיה מישהו שלישי, שהוא כנראה נודע לו מזה, והוא הצטרף אליהם. וזה היה לא לרוחם. והוא ידעו איך להיפטר ממנו. ככה רבי מספר.
כל בשיחה הזאת. לא. אז ביום אחד, הרב לא אמר מי, אז מישהו מהם עלה מקומה עליונה ושפך מים עליו ואמר טוער טוער. אז מאז שולמו דייטוי שהגיע לדרגה מה שיכול בהוראי שמן השומיים, אמרו לו טוער טוער, ככה נהם פתגור. הרב אז מיד היה ככה עם בצחוק, והוא אמר, ממילא הוא לא רוצה להיכנס בדו שיח עם כל הנושא הזה, אלא רק עם הצד החיובי, שזה מלמד אותנו שצריך להפיץ עוד יותר חסידות. כי הרי מה היה המטרה של לעשות, לעצור חסידות? אז במקום נגד התורס, נגד הספרים של החסידות, אז הוא נגד הסופר של החסידות, נגד האדמו"ר. כלומר, נגד נפיץ החסידות, אמרו. אז בזה הוא רואה שלא היה כדאי לו כל העסק הזה. אבל לדו-שיח עם כל הדבר הזה, אינני רוצה להיכנס. ככה בבת צחוק, אז הרב אומר, היה יהודי החוסיד, שנסע כל פעם ללובביץ', שהיה הולך ללובביץ' ברגל, לא יודע איפה, באיזה מרחק, אז היה מרחק, מרחק, מרחק גדול. אז הבנים שלו אמרו לו, אתה התבגרת, מילא בזמן צעיר, ככה הגולה. אז מה, אתם לא מבינים. הרי יש שכר פסיעס, ולאחר 120, כשידונו עליו, על המצווה ועל הווירס, הרי גם ישקלו את הדרך שהוא טרח לבוא ללובביץ'. אם אבל הוא ילך עם עגלה, אז יביאו את העגלה עם תאפייה מתקנפרת ולכן לשתום את זה טוב. ישקלו גם את זה. כן. הרבי אמר. תקנפרת ולכן לשתום את זה טוב. קרד זה סוס, סוס. קרד זה סוסים, כן. אה? אתה אמרנו באותה שיחה? כן. הכל באותה שיחה. אז אני עברתי להם את ה... זה כנראה לא היה... אבל זה כבר... זה מסתובב בישמת יויס. אני לא זוכר אם זה שנת תזיין. איך שאני זוכר זה היה שבת, תזיין שבת. זה צריך להיות עוד תזיין השנה. תופשין תזיין, או תופשין עוד זיין, לא לפני ולא אחרי. אז, שעש מה זה? שלום, כן, כן. אבל מה לומדים? איזה שבס? מה? איזה שבס? כנדמה, השבת היה תזיין שבת. בכל אופן, אם זיכרוני, לא מתעני, אבל כמעט זוכר, כמעט בטוח. אבל מה זה אומר לנו? ואומר לנו שני הדברים, איך שהרבי פוש את הבעל שם טוב בדירינו, מכל דובו ואירוע הרבי לוקח, כמו שהרם אמר, מה אתה לומד מזה? זה בצד החיובי. זה בצד השלילי, על ידי כך הוא מונע שכל הדברים האלה שלא ישנו. ואותו דבר לגבי היי דייבס, הנקוד החיובי, לרנן, לחכוך ולרנן, ללמוד, לקנות ספרים, ומצד שני, עשות נראה שלא היה כדאי לו כל העסק הזה. מה הביא? הביא לראות יום טוב, אני זוכר, וכולם בטח זוכרים, שהרבי אמר דבר שלא רגיל אצלו בכלל, הוא אמר, והיא דבר שזה אייס רופי. אין דבר. הם לא זוכים בכלל.
הציבור כאן לא זכר. ברוך הלכם. היו ב... עוד בחיתולים. לא, במדריגס שלו בספירס. הרב אמר שזה פשוט איס רוצן. היינו, נסענו לכל מיני קבורים. הרב אמר שנפגשים שם, שכל אחד ימסור, מה היה צריך למסור בקבר, מה? דוח? דוח, דוחות, היו צריכים לכתוב דוחות לרב מלימוד, תדעו לכם. אה? היו צריכים לכתוב, אה? היו צריכים לכתוב דוח. אבל הרב אמר שבאותו שנה, שכל אחד, שכולם הלכו או לציון של הרב הקודם, כאן בעצם הצדק היו צריכים, בחנו את כל אלה שלמדו חסידס ושלחו, שלחו דוח. דוח, כן. אבל היה עניין ללכת שם חוץ לרב הקודם, וכל המקומות שלחו עוד ציון של צדיק, והם נפגשים שם, כך הרב אמר. אני זוכר שאני נסעתי אז לטבריה, אצל מנדלה. כן, הרבה נסעו לצפת, אצל הארי הקודש. אה? מה? הרבה אמר שכולם ישתרו לבנים. זה חוץ מזה, אבל שכל אחד ילך, כל אחד היה צריך ללכת לציון של איזה צדיק. אה? אתה זוכר דוד? אה? אנחנו הרבה מרעת המחפה. מרעת המחפה, לא? כן, כל אחד חיפש איפה. אז הנקודה, אז במי לעשות נראה מה הוא צריך, המאייר ישרוץ את המאייר יומטב, אז זה פשוט לא כדאי לברעיס כזה, לחיים לחיים. מתי אמר ישרוץ? ערב השחוידש או מה? כן, אבל היה כמה ימים הרי. אני זוכר שהייתי בצרב מנדלה, הייתי בזיין, זה מה שאני חושב. טף לטליבון, אתה מכיר? טף לטליבון, אתה מכיר את הביטוי הזה? יש לי עבודה. ברוך אתה עוד איזה מאחורי נמברי נפש עשרה בייס פרקסטים. אבל זה לא יודע, אין עבודה. אה? אין עבודה. אני אשתמש עם ספרים, זה העבודה. עכשיו אני מתחיל לעבודה. אני בדיוק יכול לקרוא איזה עתק. לא, אבל זה לא קרוא איזה... נה, זה אוגן, לא בידו זה משתה. זוכר שאיזה תושמח עצינות.